אם זה לא עובר בפעם הראשונה ולא עובר בפעם השנייה, אז אולי כדאי שתקודדי ידנית? זה 85-60. צהריים טובים. אל תשימי לב אליה, סתם מורמרת. כבר יותר טוב. ביי בונוס? לא. התחלת לפני שבוע, נכון? פשוט, את יודעת, כולן פה די זקנות. זקנות, מבוגרות. בכל אופן, סוג של משב רוח מרענן במקום הזה. מבצעים? יש סט סכינים ב-15.99? חומצת לימון ב-10.99? משהו. 152.90. בבקשה. ומגיעה לך חבילת סנפרוסט, אתה יכול לגשת למקררים לקחת. אוקיי, תודה. סליחה, את מוכנה להתחיל כבר? מיכל, בקצב הזה לא תצאי מפה. תסיימי את הקופה ופשוט תתרקי. המנקים כבר ינעלו. טוב, זהו, זה הסוף. הארנק שלי! הארנק! סגור! שכחתי את הארנק שלי! שכחתי את הארנק שלי. איפה שכחת אותו? נראה לי שבקופה, פשוט שם ראיתי אותו פעם אחרונה. טוב, בוא. אולי שכחת אותו במקום אחר? אולי. שלום. התחלתי לדאוג. שמעתי רעש של דיבורים, היה פה מישהו? המנקה. ידווח עליי. סידרתי את זה, הוא לא יספר לאף אחד. הוא גם לא ינקה פה יותר, זה בסדר, הוא הבין לגמרי. תודה. אף פעם לא עשיתי את זה, אבל האמת היא שאת מוצאת חן בעיניי. אבל יש כמה דברים שהם בעייתיים מבחינתי. אבל למשל? למשל זה שאת נשארת כאן לבד בלילה. בדרך כלל חזי נשאר אחרון, המנהל. כן, אני יודע, ראיתי אותו יוצא מכאן אחרי כולם. מה, יש ביניכם משהו? הוא מזיין אותך? מה? מה את כל כך מתרגשת? רק שאלתי אם הוא מזיין אותך. את בחורה מושכת, הוא גבר עם סמכות. מה אתה מדבר? מה את מתלבשת ככה? וכל הגברים האלה שבאים לפה, מה את מחייכת אליהם כל הזמן? אם יש דבר שאני שונא זה שבוגדים בי. למה את עושה לי את זה? את לא מבינה שאני אוהב אותך?
את לא צריכה לברוח! אני בסך הכל בחור נחמד שמאוהב בך! אין לך מה לפחד. אני אוהב אותך. עכשיו תביני מה זה לב שבור! הארנק שלי! שכחתי את הארנק שלי! סגור, סגור! הארנק, שכחתי את הארנק שלי! סגור! שכחתי את הארנק.